שלום, אפשר לשאול אותך משהו? כמובן, תשאלי. האם כבר ניסית את מנת היום במסעדה הזו? עדיין לא, חשבתי לנסות היום. שמעת משהו טוב עליה? חברה שלי סיפרה שהיא ממש טעימה. היום יש תבשיל עוף מיוחד, נכון? כן, ראיתי את זה בתפריט בכניסה. אני בדרך כלל בוחר את מנת היום כשאני כאן. באמת? יש לך מנה אהובה מהמסעדה הזו? אני אוהב את הפסטה שלהם, מאוד טריה. אני בדרך כלל בוחרת את הסלטים. הם תמיד טובים. עוד לא ניסיתי את הסלטים כאן. הסלט עם הגבינה והאגוזים מעולה. אבל מעניין אותי לטעום את תבשיל היום. אולי ננסה אותו ביחד. רעיון טוב. אתה מזמין בדרך כלל עוף? פחות, אבל שווה לנסות משהו חדש. האוכל כאן בדרך כלל חם וטרי. כן, והשירות כאן מאוד נעים. אתה גר בתל אביב? כן, אני גר קרוב לכאן. ואת? אני סטודנטית, גרה בשכונת פלורנטין. נחמד. תמיד רציתי לבקר בפלורנטין. אתה חייב לבוא, יש שם מסעדות נהדרות. אני מחפש תמיד מקומות חדשים לאכול. אז נתחיל עם מנה חדשה כאן היום. נשמע מצוין. בואי נבקש המלצה מהמלצר. זה רעיון טוב. אתה רוצה להזמין שתייה? כן, אולי מים ומיץ תפוזים. אני אקח מים קרים, תודה. נראה לי שהמלצר מתקרב. מעולה, אני כבר רעבה. גם אני, בואי נזמין. היי, דנה, ראית את הספר הזה בחלון? כן, יוסי, הוא נראה מעניין. אתה מכיר אותו? לא, אבל הכריכה שלו ממש צבעונית. נכון, אני אוהבת ספרים עם כריכות יפות. איך קוראים לספר הזה? קשה לי לקרוא מרחוק. כתוב למעלה, המסע לאילת. נשמע כמו הרפתקה. אולי זה על משפחה שנוסעת לדרום? יכול להיות. או שאולי זה סיפור על ילדים. אני תמיד אוהבת סיפורים על נסיעות. גם אני. במיוחד אם יש בהם הרבה נופים יפים. אתה חושב שנוכל לראות את הספר מקרוב? בטח, נוכל להיכנס אחרי שנביט עוד קצת בחלון. יש שם גם ספרים ישנים לידו, ראית? כן, אני אוהב לקרוא קלאסיקות עבריות. איזה ספר קלאסי אתה הכי אוהב? אני חושב שמיכאל שלי הוא הכי מרגש. לא קראתי אותו עדיין. ממליץ לי? כן, מאוד. הסיפור נוגע ללב. אני מעדיפה לפעמים לקרוא רומנים קלים. ספרים קלים הם טובים להפסקה מהעבודה. נכון, יש לך זמן לקרוא הרבה בימים אלה? לא תמיד, אבל משתדל לקרוא בערב. אני אוהבת לקרוא לפני השינה. זה באמת מרגיע. את קוראת בעברית או באנגלית? אני משתדלת לקרוא בעברית. זה עוזר ללמוד מילים. רעיון טוב. אולי נקנה את המסע לאילת יחד. בשמחה, אפשר אחר כך לשתף רשמים. יופי, נבחר עותק יפה מהחנות. אני רואה שהספר עבה. זה מפחיד אותי קצת. אל תדאגי, נקרא יחד לאט לאט. רעיון מצוין, יוסי. תודה לך על ההצעה. בשמחה, דנה. נתחיל כבר היום? כן, ניכנס ונשאל על המחיר. סליחה, אפשר לעזור לי לרגע? כן, בוודאי, מה הבעיה? נראה לי שיש טעות בקבלה שלי. את יכולה להראות לי בבקשה? כאן רשום ששילמתי על 3 לחמים. אבל קניתי רק 2. את בטוחה? תני לי לבדוק את הקבלה. כן, הנה 2 הלחמים בתיק שלי. אני רואה, את צודקת, יש כאן טעות. אני מצטער על זה. זה בסדר, טעויות קורות. איך אפשר לתקן את זה? אני יכול להחזיר לך את הכסף. תרצי זיכוי או מזומן? אפשר לקבל את זה במזומן בבקשה? בוודאי, אני מיד מביא את המזומן. הנה 5 שקלים. זה הסכום הנכון? רגע, אני אבדוק שוב בקבלה. כן, זה הסכום ששילמתי יותר. שוב, סליחה על הטעות. הכל טוב, תודה על העזרה. אני שמח שיכולתי לעזור. אתם תמיד אדיבים כאן בסופר. זה לא מובן מאליו, תודה רבה. תודה על המילים החמות, נעים לשמוע.
זו חנות קטנה ברמת גן, השירות חשוב לנו. אני גרה פה קרוב, ברחוב הרצל. איזה יופי, נכנסת לכאן לעתים קרובות? כן, כמעט כל שבוע. נשמח לראות אותך שוב. בטח. תודה שוב, המשך יום נעים. יום נעים לך, ושוב סליחה על הבלבול. שלום, שמעת על הסרט החדש שכולם מדברים עליו? כן, בטח. אתמול אחותי סיפרה לי עליו. קוראים לו המסע הגדול, נכון? בדיוק. כל החברים שלי היו בקולנוע השבוע. הם באמת אהבו אותו? כן, הם אמרו שהוא מאוד מרגש ומשעשע. מי הבמאי של הסרט הזה? במאי ישראלי. נדמה לי שקוראים לו יונתן לוי. אני אוהב את הסרטים שלו, הם תמיד מעניינים. כן, יש לו סגנון ממש מיוחד. את רוצה ללכת לראות את הסרט יחד מחר? רעיון טוב. לא הייתי בקולנוע הרבה זמן. איזה קולנוע את מעדיפה? רב חן או יס פלנט? אני אוהבת את רב חן. האולם שם נוח. יופי, אז ניפגש שם בערב? כן, בערב זה מתאים לי. את רוצה לאכול פופקורן בסרט? חובה. פופקורן זה חלק מהחוויה. אני גם אוהב לשתות קולה. אני אקח מים, אבל קינוח אחרי הסרט? רעיון טוב, יש בית קפה נחמד ליד הקולנוע. מעולה. איזה סוג סרטים את אוהבת בדרך כלל? אני אוהב קומדיות, זה גם סרטי הרפתקאות. אני אוהבת דרמות. הסרט הזה הוא דרמה, נכון? כן, אבל גם יש בו קטעים מצחיקים. איזה שחקן משחק בתפקיד הראשי? זה דביר בנדק, הוא מאוד מוכשר. אני אוהבת אותו, הוא תמיד מצחיק. יש גם מוזיקה טובה בסרט, שמעתי. מוזיקה יכולה לעשות את הסרט טוב יותר. נכון מאוד, נשמע שנחכה לסרט נהדר. אני כבר מתרגשת. נתראה מחר בערב? בטח, מתראה, שיהיה לך יום נעים. גם לך, אל תשכח להביא מצב רוח טוב. שלום, אתה מריח את הריח הזה? שלום. כן, יש ריח חזק של אוכל טעים. נראה שזה מגיע מהדירה בקומה שלנו. נכון, הריח מזכיר לי חמין או קציצות. גם לי, אולי מישהו מכין משהו לשבת. את חושבת שזו משפחת לוי? יכול להיות, הם אוהבים לבשל מנות מסורתיות. הריח מחמם את הלב, במיוחד ביום כזה. נכון, זה מזכיר לי את הבית של סבתא בפתח תקווה. כל פעם היא הייתה מבשלת תבשילים נהדרים. איזה מאכל אהבת אצלה הכי הרבה? אני אוהב קוסקוס עם ירקות ורוטב אדום. איזה טעים. בבית שלי היו מכינים קובה. מעניין מה מבשלים כאן עכשיו. יש ריח של בצל מטוגן ותבלינים מתוקים. זה מזכיר אוכל מזרחי, אולי מג'אבר. ואולי זה עוף בתנור? גם לזה יש ריח חזק. כן, זה בהחלט יכול להיות. את רעבה? כי אני ממש התאהבתי מהריח הזה. גם אני, לא אכלתי כלום מאז הבוקר. בא לך להכין משהו יחד? אולי שקשוקה? איזה רעיון טוב, אני מאוד אוהבת שקשוקה. יש לי עגבניות טריות ופלפל אדום בבית. נהדר, אני אביא ביצים ולחם טרי מהמכולת. מעולה, נוכל לאכול יחד אחרי זה. בטח, ככה יהיה נחמד וטעים. הלוואי שגם לנו יהיה ריח טוב, כמו לדירה הזאת. עם המרכיבים שיש לנו, בטוח יהיה נהדר. אני אביא גם זעתר, זה מוסיף טעם מיוחד. יופי, נשמע טעים מאוד. מחכה להתחיל לבשל. נפגש עוד 5 דקות אצלי? כן, בטח, אני כבר בדרך, נתראה. שלום דנה, שמעת שיש אירוע בסוף השבוע בשכונה? שלום יובל, כן, ראיתי את המודעה ליד הגינה. איזה יופי, את יודעת מה יהיה באירוע? כן, הולכים להיות דוכני אוכל ומוזיקה חיה. מוזיקה חיה? זה נשמע ממש נחמד. נכון, שמעתי שגם תהיה הופעה לילדים. לא ידעתי שיש משהו כזה, כל שנה. זו הפעם הראשונה שלי כאן, אז זה חדש לי. מתי האירוע מתחיל? אתמול שכחתי לבדוק. לפי המודעה, בשבת ב-10 בבוקר.
מצוין! אני אוהבת לקום מוקדם בסופי שבוע. אולי תבוא עם המשפחה שלך. בטח, אשתי והילדים יאהבו את זה. הבן שלי מאוד אוהב לשמוע מוזיקה בחוץ. הבת שלי אוהבת לקנות עוגות בדוכנים. נקווה שיהיה מזג אוויר טוב. כן, ראיתי שמבטיחים שמש וסוף שבוע חמים. האם נפגש שם בבוקר? כן, בוא ניפגש ליד דוכן הקפה. אני תמיד שותה קפה לפני ההתחלה. רעיון מעולה, אשמח לשתות איתך. יש גם תחרות עוגות בשעה 11. באמת? אולי אשתתף, אני אוהבת לאפות. אתה יודע מי עוד מהשכנים יגיע? כן, שמעתי שדינה ומשפחת כהן באים. יופי, יהיה כיף לראות את כולם. האם יש משהו שצריך להביא מהבית? לא, רק מצב רוח טוב וכובע מהשמש. שכחתי את הכובע בחורף שעבר. אל תדאג, אפשר למצוא כובע בדוכן. איזה יופי, מחכה כבר לאירוע בסוף השבוע. גם אני, נפגש שם בשבת בבוקר. מעולה, להתראות דנה. להתראות יובל, סוף שבוע נעים. שלום דני, מה שלומך היום? היי מרים, אני בסדר ואת? גם אני בסדר, מזג האוויר פשוט מושלם. נכון, יום ממש יפה היום. חבל להיות בבית ביום כזה, לא? נכון, אולי נעשה משהו ביחד. רעיון טוב, יש לך משהו בראש? לא ממש, את רוצה ללכת לטייל בעיר? כן, נשמע מעולה, אולי נלך לשוק. השוק קרוב לכאן, זה נחמד. אני אוהבת להסתכל על הדוכנים והאנשים. גם אני. אפשר גם לאכול גלידה בדרך. גלידה זה מעולה, יש לי טעם אהוב. באמת? איזה טעם את הכי אוהבת? אני אוהבת גלידת פיסטוק, ואתה? אני מעדיף וניל או שוקולד. אנחנו יכולים לתרום שנינו טעמים חדשים. רעיון טוב. אולי נמצא טעם שלא ניסינו. נכון, אולי גם ניכנס לחנות ספרים קטנה. אני אוהב ספרים. אפשר להסתכל יחד. יופי, בעצם יש גם תערוכה ברחוב הראשי. באמת? לא שמעתי על תערוכה היום. כן, ראיתי שלטים בבוקר ליד הבית שלי. אז נטייל לשוק, נאכל גלידה ונראה תערוכה. מעולה, אפשר להתחיל מהשוק ואז להמשיך. מקובל עליי, אני שמח שיצא לנו להיפגש ככה. גם אני, תמיד נחמד לצאת בלי תכנון. זה מרגיש טבעי ופשוט ככה. נכון, צריך לעשות את זה יותר. בפעם הבאה נזמין גם חברים. כן, אבל היום זה זמן איכות שלנו. נכון מאוד. יאללה, נזוז. שלום, ראית את החנות החדשה שפתחו כאן? כן, שמתי לב אליה אתמול, בדרך לעבודה. נראה מאוד מודרני, עם חלון ראווה גדול. נכון, וגם יש בפנים אורות צבעוניים. את יודעת מה מוכרים שם? לא ממש, אבל ראיתי בגדים ואביזרים. אני חושבת שזה בגדי נשים וגם קצת גברים. זה טוב, אני צריך חולצות חדשות. יש שם גם תיקים יפים. אולי אקנה תיק חדש. ראית מחירים על המוצרים? לא, עדיין לא נכנסתי פנימה. אבל שמעתי שיש הנחה השבוע. וואו, זה מעולה. תמיד טוב לחסוך כסף. לגמרי. אתמול דיברתי עם יעל, היא הייתה פה. היא אמרה שהחנות מסודרת ונקייה. יפה, יש גם מוזיקה בפנים, אני שומע מבחוץ. נכון, זה יוצר אווירה נעימה ללקוחות. איך קוראים לבעלת החנות, את יודעת? כן, שמה מירה. היא גרה פה בשכונה. מברוק למירה. יפה שפותחים עסקים מקומיים. נכון, זה עושה טוב לרחוב שלנו. למה לא ניכנס פשוט לראות? אני רוצה, אבל קצת מתביישת לבד. אפשר להיכנס יחד מחר, אחרי העבודה? בשמחה. ב-6 מתאים לך? כן, זה מושלם. ניפגש כאן, ליד החנות? כן, כאן ליד החלון. אביא גם את אחותי. כמובן, יהיה כיף יותר בקבוצה. נראה מה חדש באופנה ברמת גן. אני אוהבת להכיר חנויות חדשות כאן בעיר. אולי נמצא גם מתנה לחג השבועות. רעיון טוב,
נחשוב על זה יחד מחר. שלום דני, מה אתה חושב על השעון הזה? שלום לילך, אני לא בטוח. הוא נראה יפה, אבל יקר. נכון, הוא באמת לא זול, אבל הוא אלגנטי מאוד. יש בו גם הרבה פיצ'רים. אתה רואה? יש כאן תאריך. כן, וגם רצועה מאור אמיתי, זה נחמד. אני מפחד שהוא קצת כבד לי על היד. אתה רוצה לנסות לשים אותו? כן, למה לא? אפשר בבקשה למדוד אותו? בטח, הנה, הוא יושב עליך יפה. נכון, אבל עדיין יקר. אולי נחכה למבצע. חשבתי על זה גם. אולי יהיה הנחה בשבוע הבא. אבל מה אם מישהו אחר יקנה אותו לפני? לא חשבתי על זה. יש כאן רק אחד כזה. נכון, זה דגם מיוחד מחוץ לארץ. ראיתי באינטרנט. אני אוהבת את הצבע. הוא מתאים להכל. כן, זה צבע קלאסי. מתאים גם לאירועים וליום-יום. תגיד, יש לך כבר שעון דומה? לא, השעון שלי הישן נשבר לפני שבוע. אז אולי זה סימן שצריך לקנות חדש? יכול להיות. אבל אולי עדיף לא למהר. אני מבינה אותך. גם אני מתלבטת. כשאני קונה משהו יקר, אני תמיד חושבת פעמיים. אני מסכים. בכל זאת, זה לא מעט כסף. יש אפשרות לשלם בתשלומים. אולי זה עוזר. רעיון טוב. אפשר לשאול את המוכרת? כן, נבדוק יחד. אולי זה יקל על ההחלטה. את צודקת. אני מרגיש יותר טוב ככה. אני שמחה לשמוע. לפעמים צריך זמן לחשוב. נכון. חשוב לא למהר בהחלטות כאלה. אתה רוצה להסתכל על משהו אחר גם? אולי אחרי שנחליט על השעון הזה. בסדר. ניקח עוד כמה דקות לחשוב ביחד. תודה לילך. טוב שיש עם מי להתייעץ. שלום דנה, מה שלומך היום? היי אורי, אני בסדר, ומה איתך? הכל טוב. חשבתי הרבה על הרגלים שלי לאחרונה. באמת? איזה הרגל אתה מנסה לשנות? אני מנסה להפסיק לאכול מתוק בלילה. זה קשה. גם אני אוהבת חטיפים בערב. נכון, במיוחד אחרי יום ארוך בעבודה. מה עוזר לך לא לאכול מתוק? אני שותה תה חם במקום. לפעמים אני גם הולך לטיול קצר. רעיון טוב. אני אוהבת תה עם ננה. אני מנסה לקום מוקדם יותר בבוקר. באמת? למה את רוצה לקום מוקדם יותר? אני רוצה להיות יותר רגועה לפני העבודה. אבל זה קשה לי לא לקום מאוחר. אני מבין אותך. אני גם אוהב לישון הרבה. לפעמים אני קובע עם חבר ריצה בבוקר. זה מעודד. אולי אנסה לקבוע עם חברה. האם אתה משתף מישהו בהרגל שלך? כן, סיפרתי לאשתי והיא מאוד תומכת. איזה כיף. גם לי יש חברה שמבינה אותי. אנחנו שולחות הודעה בבוקר לעודד אחת את השנייה. זה ממש עוזר לדעת שמישהו איתך. האם את מתכננת פרס לעצמך אם תצליחי? כן, אם אצליח שבוע שלם, אלך למסאז'. ואתה? תיתן לעצמך פרס קטן? אני חושב להזמין פיצה בשבת אם אצליח. פיצה זה שווה. מגיע לך פרס אם תשמור על ההרגל. תודה דנה, בהצלחה גם לך בהרגל החדש. תודה רבה אורי. נחזק אחד את השני. בהחלט, תמיד אפשר להתחיל מההתחלה. נכון, לא נוותר, אפילו אם קשה לנו. בדיוק, אז נמשיך לנסות יחד.